من المدادات ما تكتب تفشيك. أنا ما أتساعد كسب شريطة حلوة. أنا أتكسف. يس كسب. يس هكو. أنا ما أتكسف مولا. كل العالم لك أخذ من هذا الزباد يالو. Okay, let me call you something. Madman is calling you. Hey, one more check. Ah, كنت جميل. Yo, chulo, man, what's up, brother? Mark, استغربت ده بوشة. تقول لي ما تبغى الكسف أخي. ما هي مكسف. كسف زخارة של דבר. קיקט שתיים בצהריים החום עולה ממלא את החלל הדחוס כל כך חם שבא לפקוט ולהיות במקום אחר צמוד ליוגורט בתוך המקרר בינתיים ניסיתי לישון לנוח מסתמנת חבלה עמוקה במצב הרוח שלי אני צריך להסתדר על אבא מיליונר על אבא מיליונר שמקפיד וזה מראה שיש עתיד יבן זונה אתה כבר אמין פליס פליס קח ביס מהכרטיס שמכניס את בסיס לתכסיס הכסף של זזה גבור, קופה מקור, כן בפזים על האור ממשיכים לדגור אם יש לך כסף, אתה לא אפס, הכל רוצים להתקרב וקוראים לך גיבור ובוא נקום, נצא תיקח את זה עד הקצה אני ממשיך לנסות וזה עדיין לא יוצא ובוא נקום, נצא תיקח את זה עד הקצה אני ממשיך לנסות וזה עדיין לא יוצא כסף ובנות והמון שטרות גרובה כמו של נסים וראשי ממשלות זכר של דבר ועל הזין שלי הכסף עכשיו אני נכנס, אתה קולט את התמונה היא מסדרת לה בראש על הסרטים השמנה היא לא סתם פקידה, היא פקידה של הבנק יושבת לה בבונקר ושומרת על הטנק סליחה בנק שם לא מתייחסים אליי יפה כי הם יודעים שאין לי כסף למלא את הכספת האם אתה עוקב? לא צ'ולו תראה איך שגלגל מסתובב לא אכפת לי שאתה מיליונר אל תשחק איתי רבק תיזהר לא אכפת לי אל תגיד לי מה קרה תיתן כבוד אז תקבל בחזרה לא אכפת לי שאתה מיליונר אל תשחק איתי רבק תיזהר לא אכפת לי אל תגיד לי מה קרה תיתן כבוד אז תקבל בחזרה כן זה הכסף משם כל הבעיות זה הכסף הוא לא נותן לך לחיות אם אין לך כסף בימינו זהו פשע עזובתי בן אדם אני מזמן כבר לא בקטע בוא נקום נצא תיקח את זה עד הקצה אני ממשיך לנסות וזה עדיין לא יוצא בוא נקום נצא תיקח את זה עד הקצה אני ממשיך לנסות וזה עדיין לא יוצא כסף ובנות והמון שטרות גרובה של נסים וראשי ממשלות